בסרטון הזה אני פותר לכם את כל התרגילים של בגרות קיץ שנת 2023, שאלון 581. בואו נתחיל. שאלה מספר אחת, בעיה מילולית. רק לפני שאני מתחיל אני רוצה לתת לכם כמה דגשים. דבר ראשון, אם אתם לא יודעים להגדיר את הבעיה המילולית שלכם, אתם יכולים לעזר בסעיף. למשל כאן אתם רואים, הם שואלים אותנו באיזה שעה ביום הראשון יצא רוכב א' ממקום A. אז במקרה כזה אנחנו יכולים אולי להגדיר את הזמן של רוכב א' כ-X. ועוד דגש לגבי הנושא הזה, אם הגדרתם אותו, אז אתם רוצים לציין גם את הנעלם שהגדרתם, כי אם לא אתם עשויים לאבד נקודות במהלך הבגרות. אז למשל זה יכול להיות רוכב א'. עכשיו איך אני אוהב באופן כללי לעבוד עם בעיות תנועה, וגם עשיתי על זה סרטון שמסביר את זה, אני מעדיף קודם כל לסרטט את התרחיש שלי. למשל, כאן אומרים לי שני רוכבי אופניים, רוכב א' וב', יצאו משני מקומות A ו-B, אז למשל א' יצא מ-A ו-B יצא מ-B', כי הם יצאו בהתאמה. אתם רואים א' יצא מ-A וב' יצא מ-B. אחרי שסרטטתי את התרחיש, אני אוהב להכניס את הכל לתוך טבלת נתונים, והטבלת נתונים בעצם מה שהיא עושה, היא עוזרת לנו לסדר את כל הנתונים ולבנות איזושהי משוואה. ואחרי זה אנחנו יכולים לקחת את הנתונים החוצה ולרשום את המשוואה שלנו. אז אני אוהב לעבוד ככה. כל אחד יכול לעבוד איך שהוא רוצה. יש כאלה גם שאוהבים לעבוד בלי טבלה או להביע את הטבלה אחרת עם S, T ו-V, זה איך שאתם רוצים. יפה, אז אנחנו מתחילים את השאלה ואומרים לנו שהמרחק בין המקומות האלה ביו בעצם 3D, אז אני מסמן את זה. רוכב א' יצא לכאן, רוכב ב' יצא לכאן, והם נסו זה לכיוונו של זה. יפה, רוכב ב' יצא לדרך שעתיים וחצי אחרי שרוכב א' יצא לדרך, ובשעה 6:30 התברר שכל אחד מן הרוכבים עבר שליש מן המרחק בין המקומות A ל-B. אז אם כל המרחק בעצם הוא 3D, אז אני יודע שרוכב א' עבר D וזה עבר D, כי הרי 3D חלקי 3 זה פשוט D. אבל אני יודע שרוכב ב' יצא לדרך שעתיים וחצי אחרי, אז רוכב ב' עשה מבחינת הזמן x פחות 2.5 ורוכב א' עשה x, ואני כבר יכול להביע את המהירות, דרך חלקי זמן, דרך חלקי זמן. יפה, בוא נראה מה הם אומרים לנו עכשיו כאן, המהירות של כל אחד הייתה קבועה, סבבה, ולמחרת שוב יצאו הרוכבים מאותם המקומות A ו-B ורחבו זה לקראת זה. כל אחד מן הרוכבים רחב באותה המהירות שבה רחב ביום הראשון, אז אנחנו רוצים עוד פעם לרשום d חלקי x, d חלקי x מינוס 2.5, והמהירות נשמרת, אמרו המהירות נשארת קבועה, אז אין בעיה. יופי, עכשיו, באותה מהירות, והפעם יצאו באותו הזמן ונפגשו כעבור 9 שעות. כלומר, אחרי שכל אחד מהם נסע 9 שעות, אז הם נפגשו, כלומר, ביחד הם עשו את כל הדרך. אז כאן יש לנו 9d חלקי x, כאן יש לנו 9d חלקי x מינוס 2.5, ואני כבר, אפילו בלי לדעת מה הם רוצים, עזבו שקראנו את זה, כן, אבל בלי לדעת מה הם רוצים, יש לנו משוואה. ובעצם אנחנו רוצים, הרי כל הרעיון של הדבר הזה זה שנוכל לבנות משוואה ודרכה אנחנו נוכל לגלות את הנעלם. אז יש לנו כאן בעצם דרך של א' ועוד דרך של ב', סך הכל, כל הדרך 3D. אז מכאן אנחנו יכולים כבר, אני רוצה לחסוך לעצמי את האלגברה, אז בואו נצמצם רגע ב-D, אתם רואים ה-D יעלם, ואולי גם נצמצם אפילו ב-3, סתם שיהיה לי נוח עם החישובים. אתם כמובן לא חייבים לעשות את זה, אתם יכולים לעבוד רגיל, אין בעיה. וכאן אני אכפיל ב-x מינוס 2.5, כאן אני אכפיל ב-x, אתם רואים, אני בעצם נפטר מהמכנים, וכאן חסר לו ב-1 גם t-x וגם t-x מינוס 2.5. יופי, אז יש לנו 3 כפול x מינוס 2.5, אנחנו בעצם עושים אלגברה רגילה, נפטרים מהשברים, ומכאן יש לי משוואה פשוטה. 3x מינוס 7.5 ועוד 3x שווה x בריבוע מינוס 2.5x. אני רוצה להעביר הכל איפה שה-x בריבוע פשוט יהיה חיובי, אז אני אשאיר את ה-x בריבוע, ומינוס 2.5 מינוס 6 זה מינוס 8.5x פלוס 7.5. יפה, סבבה. אז בואו עכשיו נעשה מוד 5-3, נראה מה אנחנו מקבלים. 1 מינוס 8.5, והרגע הכי מאושר בבעיות מילוליות זה שעושים מוד 5-3, ומגלים שהתשובה היא טובה ומקבלים מספרים יפים. אז x שווה 15 חלקי 2 ו-x שווה 1. זה ייפסל. עכשיו, למה זה נפסל? כי אני לא יכול שהזמן שלי יהיה שלילי. אם אני אקבע שה-x הוא 1, אז 1 פחות 2.5 נותן זמן שלילי, זה בלתי אפשרי, ולכן זה נפל. אוקיי, אז x שווה 15 חלקי 2, או במילים אחרות 7.5. x זה הזמן שרוכב א' נסע ביום הראשון, והם שואלים באיזה שעה ביום הראשון יצא רוכב א' ממקום A. עכשיו אם תשימו לב, בשעה 6.5 הוא עבר שליש.
ועד שהוא עבר את השליש הזה, עברו 7.5 שעות. אז אם אנחנו נלך 6.5 שעות אחורה, אז אנחנו נגיע ל-10, נכון? ל-6 זה בעצם, 6 שעות זה 12, אם אנחנו נלך 6.5, אז זה סך הכל 11. אז מהשעה 6, אנחנו, 6.5, נלך 6.5 אחורה, אנחנו נגיע בדיוק לשעה 12, ואז נלך עוד שעה אחורה, ואנחנו נגיע לשעה 11, ולכן אנחנו יודעים שרוכב א' יצא בשעה 11. סבבה. 2. הביאו באמצעו די את המהירות של כל אחד מן הרוכבים. סבבה, אז רוכב א' זה בעצם אנחנו יודעים d חלקי x, כלומר d חלקי 7.5, או אם אנחנו פשוט נעשה 1 חלקי 7.5, זה 2 חלקי 15d, איך שתחליטו, וב' זה 7.5 פחות 2.5, זה פשוט d חלקי 5, לדעתי זה יהיה הכי נוח, או אנחנו גם יכולים 0.2d, מה שאתם מעדיפים. ועכשיו, כמעט סיימנו את השאלה ואומרים, הזמן שנדרש לרוכב א' לעבור קילומטר אחד, כמה זמן לוקח לרוכב א' לעבור קילומטר אחד? בואו נעשה פה רגע מהירות זמן דרך. אנחנו יודעים שהמהירות של רוכב א' זה 2D חלקי 15, זה המהירות, זה קילומטר אחד, והזמן יהיה בדיוק הדרך חלקי המהירות. עכשיו, אם אתם עושים 1 חלקי, מה שקורה בעצם זה מתהפך. אתם רואים, ה-15 הולך למעלה, וה-2D יורד למטה. אותו דבר יקרה כאן, יש לנו במקום D חלקי 5, זה 5 חלקי D. באותו אופן בדיוק. עכשיו בואו נראה, יש לנו את הזמן שלו, ויש לנו את הזמן שלו, אנחנו עדיין לא יודעים מה המשוואה צריכה להיות, אבל תראו מה הם אומרים. הזמן שנדרש לרוכב א', זה הזמן של רוכב א', גדול ב-1.5 דקות, כלומר זה כבר הגדול יותר, אז אני לא רוצה להוסיף לזה, אני דווקא רוצה להוסיף לזה, כדי לאזן אותם, הרי אגף שמאל כבר גדול יותר, ב-1.5 דקות, והם בכוונה הדגישו את הדקות, כי ברגע שאנחנו עובדים בקילומטרים זה לפי שעות, לא לפי דקות, אז זה גדול ב-1.5 דקות מן הזמן שנדרש לרוכב ב' לעבור קילומטר אחד. אז יש לנו את הזמן לקילומטר אחד, אבל זה ב-1.5 דקות, גדול ב-1.5 דקות, ואם אני רוצה להמיר את זה לשעות, אחרי הכל המהירות מובעת בשעות, ולכן אני לא יכול לעבוד בדקות. גם באופן כללי אנחנו לא עובדים בדקות, אנחנו עובדים או במטרים ושניות, או קילומטרים ושעות. אז אם יש לכם דקות, אתם צריכים להמיר אותם או למעלה או למטה, כלומר או לשעות או לשניות. יפה, אז יש לנו את זה, 1.5 מתוך 60, נכון? 1.5 דקות מתוך 60, אנחנו נכפיל הכל ב-60D. אז כאן, בוא נראה מה יש לנו כאן, זה יהיה כפול 30. 60 חלקי 30, זה יהיה כפול 60 וזה יהיה כפול D. אז 30 כפול 15, וזה יהיה שווה ל-300, זה יהיה שווה ל-450, וזה יהיה שווה ל-1.5D. סבבה, אז יש לנו 1.5D שווה ל-150, ואז D יהיה שווה ל-100. יופי. אז מכאן, שאם D1 שווה ל-100, והם ביקשו את כל הדרך, מצאו את המרחק ביני לביקן, אז אם D1 שווה ל-100, אז 3D שווה 300. אז כל הדרך היא בעצם 300, וסיימנו את השאלה הראשונה. שאלה מספר 2. נתונות שתי סדרות הנדסיות אינסופיות מתכנסות A ו-B, שכל איבריהן שונים מ-0, או האיבר הכלי של סדרה A הוא AN ומנת ה-Q של A, ויש לנו את האיבר הכלי של B שהוא BN, סבבה, הבנו. ומשתי הסדרות ההנדסיות A ו-B בונים סדרה הנדסית אינסופית מתכנסת חדשה, שאיבריה M. יפה, אז כל שלוש הסדרות A ו-B והסדרה החדשה אינן קבועות, אוקיי? והביאו את המנה החדשה באמצעות QA ו-QB. אז קודם כל אנחנו יודעים שבנו סדרה הנדסית חדשה, אז אנחנו כבר לא צריכים להוכיח שמדובר בסדרה הנדסית, כי נתון לנו שהיא סדרה הנדסית. אז אם אנחנו רוצים להביא את ה-Q, אז אנחנו יכולים פשוט AN חלקי BN, חלקי AN מינוס 1 חלקי BN מינוס 1. הרי כאן האיבר לפני יהיה זה. אז בעצם אם אנחנו רוצים להביא את ה-Q, אנחנו צריכים לעשות איבר חלקי האיבר שלפניו. אז בואו נסדר את זה. AN כפול BN מינוס 1, חלקי BN כפול AN מינוס 1, וזה AN חלקי AN מינוס 1 זה פשוט Q של A, ו-BN מינוס 1 חלקי BN זה Q של B, אבל למטה. עכשיו אפשר לראות את זה כי בעצם
bn מינוס 1 חלקי bn זה כמו bn מינוס 1 כפול q, ככה. הרי כל פעם שאנחנו מכפילים ב-q אנחנו מתקדמים לאיבר הבא. אז למשל, במקום לרשום bn, אני יכול להגיד שזה פשוט האיבר 1 לפניו, ואז להכפיל את זה ב-q וזה מקדם אותו. ואז נשארנו עם ה-q של b למטה. אז אנחנו הצלחנו להביע את המנה של הסדרה החדשה באמצעות q של a ו-q של b. זאת המנה החדשה. ועכשיו הם אומרים לנו שהסדרה a אינה עולה ואינה יורדת. עכשיו, מה שזה אומר בעצם, שמדובר בסדרה הנדסית אינסופית מתבדרת. מה זה אומר אינה עולה ואינה יורדת? זה אומר שהיא בזיגזג, ככה, והיא מתכנסת. וזה אומר שה-Q במקום להיות בין 1 למינוס 1, עכשיו ה-Q שלנו אנחנו יודעים שהוא בין 0 למינוס 1, כי היא גם מתכנסת וגם ה-Q שלנו חייב להיות בעצם שלילי. אז אנחנו יודעים עכשיו שהסדרה A אינה עולה ואינה יורדת, אז גילינו את ה-Q, והסדרה B היא סדרה עולה. אז איך בעצם, פה נרשום כאן את A, ואיך אנחנו בעצם יודעים איך נראית הסדרה B? אז אם היא מתכנסת לאפס והיא עולה, היא לא יכולה לבוא מכאן, כי אז היא תהיה בירידה. אנחנו רוצים שהיא תתכנס לאפס מלמטה, ככה. אז אנחנו יודעים קודם כל ש-B, B1 שלילי, ואנחנו יודעים שה-Q הוא בין 1 ל-0. כלומר, למשל, נגיד שלילי מינוס 100, ואז כל פעם אנחנו מכפילים בחצי, והנה זה מתכנס ל-0. אז אנחנו יודעים ש... הסדרה בי עולה, הבנו, ועכשיו אנחנו צריכים להסיק כל מיני מסקנות. אז בנוגע לכל אחד משני היגדים 1 ו-2, קיבלו האם הוא נכון או לא נכון, נמקו. האם מנת הסדרה החדשה היא חיובית? אז בואו נסתכל. אנחנו יודעים שכאן, Q של A שלילי. Q של A נמצא למעלה או למטה, Q של A נמצא למעלה. אז אנחנו יודעים ש-Q של A שלילי, כלומר זה שלילי, ואנחנו יודעים ש-Q של B חיובי. ולכן מנת הסדרה החדשה היא לא חיובית, כאן יש לנו טעות, זה לא נכון. ואז הם שואלים אותנו, האם כל איברי הסדרה בי הם שליליים? אז כן, אנחנו ראינו את הדוגמה, אנחנו מבינים שאם היא מתכנסת ועולה, אז כל האיברים חייבים להיות שליליים. יפה, בואו נמשיך לסעיפים הבאים. C1, C2, C3 הם שלושת איברים ראשונים בסדרה חשבונית, C1, C2, C3. ונתון כי C2 שווה למינוס C1, אז אפשר פשוט לרשום מינוס C1, ככה. במילים אחרות, ה-D הוא איבר פחות האיבר שלפניו, אז זה מינוס C1 מינוס C1, כלומר מינוס 2C1. או אפילו אני יכול לומר שגם ה-D הוא C3 פחות פחות C1, אז במילים אחרות, D גם שווה ל-C3 ועוד C1. לא יודע אם זה יעזור, אנחנו תכף נראה, ומתקיים גם הדבר הזה, בואו נעתיק אותו למטה, והם רוצים בעצם שנמצא את C1, והמשחק שלנו עכשיו הוא בעצם לזהות מה אנחנו יכולים לעשות. עכשיו, אנחנו כן יודעים שמדובר בסדרה חשבונית, זה אומר שזאת סדרה חדשה לגמרי, ואם אני יודע ש-D שווה למינוס 2C1, אז אולי אני יכול כבר להביע את הכל, למשל C2 זה C1, מינוס, כבר הבנו אותו בעצם, זה מינוס C1, אבל C3 למשל זה האיבר הראשון, A1, הרי ועוד 2D, אבל ה-D הוא מינוס 2C1. ה-C3 שווה ל-C1 מינוס 4C1, כלומר C3 שווה למינוס 3C1. כן, מינוס 3C1. טוב, נקווה שזה נכון, אני גם ככה אבדוק את עצמי אחרי זה, אבל בכל מקרה C1 כפול מינוס C1, חלקי C3 שאמרנו שזה מינוס 3C1, שווה למינוס 1 חלקי 24. אז בואו קודם כל את המינוס ואת המינוס נהפוך לפלוס, C1 נצמצם עם C1, ואז יש לנו C1 חלקי 3 שווה מינוס 1 חלקי 24. בואו נכפיל ב-3 פשוט, אז זה מינוס שמינית. אז ה-C1 הוא בעצם מינוס שמינית. אז בואו נמשיך עכשיו לסעיף הבא. מצאנו את C1 ונתון כי המנה של הסדרה A שווה ל-C1 ומתקיים גם הדבר הזה. אז יש לנו סדרה A, שהיא סדרה הנדסית אינסופית, שעכשיו אנחנו יודעים שהמנה שלה, המנה של A שווה ל-C1, ואנחנו מצאנו את C1. C1 הוא בעצם מינוס שמינית. אז זה הנתון הראשון שלנו, בואו נראה מה קורה עכשיו. ומתקיים הדבר הזה, והם רוצים שנמצא את Q של B. אז בעצם, אני צריך לחשוב מה אני יכול לעשות עם המשוואה הזאת. אז קודם כל הדבר הזה, זה סכום של סדרה הנדסית אינסופית שנתונה לנו. כאן, היה לנו כאן, איפה זה היה?
שבנו לנו את הסדרה החדשה. הנה, זאת הסדרה החדשה. A1 חלקי B1, A2 חלקי B2, אז אם אנחנו נרצה להביע אותה, אז הסכום האינסופי שלה, הרי זה לפי A1 חלקי 1 מינוס Q. אז זה יהיה ככה, חלקי פחות ה-Q. ה-Q הוא בעצם, מה היה ה-Q שלנו? QA חלקי QB. סבבה, אז זה החלק הראשון, ועכשיו אם תשימו לב, הדבר הזה, כל זה, זה הסכום של הסדרה A, וכל הדבר הזה זה הסכום של סדרה B. אז אנחנו נצטרך גם להשוות אותם ובעצם להביע אותו. אז הסכום של הסדרה A זה בעצם A1 חלקי 1 מינוס Q של A. והסכום של הסדרה B זה B1 חלקי 1 מינוס Q של B. עכשיו אנחנו כן יודעים את ה-Q של A, ואנחנו רואים שיש דברים מצטמצמים. אם אתם תעשו אוזניים, אז בסוף האוזניים אתם תראו שזה וזה מצטמצם. בואו נמשיך רגע לסדר את זה. במקום לעשות כאן 1 פחות, אני אמחק אותו, אני אעשה Q של B חלקי Q של B. שימו לב, אני הרחבתי אותו. ואז זה אותו מכנה. אני פשוט יכול לרשום שזה הכל תחת אותו Q של B. כאן יש לנו 1, וכאן יש לנו 1. בואו נעשה כפל בהצלבה. אז יש לנו Q של B חלקי B1 כפול Q של B מינוס Q של A, וזה שווה ל-1 מינוס Q של B חלקי 1 מינוס Q של A כפול B1, וזה בדיוק מה שרציתי שיקרה, כי עכשיו אני יכול להיפטר מזה. עכשיו, את ה-Q, בוא נעשה רגע כפל בהצלבה. 1 מינוס Q של A כפול Q של B שווה ל-1 מינוס Q של B, שימו לב, לקחתי את זה, כפול הדבר הזה. Q של B מינוס Q של A. יש לנו כרגע שני נעלמים, אבל אנחנו גילינו את ה-Q של A, אמרנו שהוא בעצם מינוס שמינית, אז בואו נציב אותו. אז 1 פחות מינוס שמינית זה 9 שמיניות כפול Q של B. 1 מינוס Q של B כפול Q של B פחות פחות שמינית. רגע, לא היה לי שם סוגריים? היה לי פה סוגריים, לא? ככה, 1 מינוס Q של B כפול Q של B, כן. סבבה, אז יש לנו פה קצת אלגברה, אז אנחנו נפתח סוגריים, זה Q של B ועוד שמינית, מינוס Q בריבוע B. אולי פשוט במקום לרשום את ה-B עכשיו, אנחנו כבר יודעים שזה ה-B, יהיה לי פשוט יותר נוח להתעלם ממנו, אז בינתיים אני אתעלם ממנו. יש לנו כאן בצד שמאל, 9 שמיניות Q, שווה ל-Q ועוד שמינית, מינוס Q בריבוע, מינוס שמינית Q. יפה, ועכשיו אנחנו רוצים לחבר אותם, ונעביר, הכל נשאיר הכל כאן, זה יצטמצם, תראו מה קורה, 9 שמיניות Q, ועוד שמינית Q, אבל אנחנו רוצים הפוך, אני אעשה מינוס 9 שמיניות, אז זה מינוס 10 חלקי 8 Q, ועוד Q, ועוד שמינית. אוקיי, עוד רגע נגמרה האלגברה, אז זה מינוס Q בריבוע, אז זה בעצם כמו 8 שמיניות, אז אם אנחנו עושים זה פשוט מינוס 2 שמיניות Q, ועוד שמינית. או במינים אחרות רבע, אז אנחנו גם יכולים לרשום את זה כרבע. בואו נציב את זה במוד 5-3 ונתפלל שיצא לנו בסדר. אז מינוס 0.25 ושמינית ו-Q1 יצא לנו רבע ו-Q אחר יצא לנו מינוס חצי. עכשיו אמרנו שה-Q חיובי הזה נפל ולכן ה-Q של B חייב להיות שווה לרבע, אין לנו אופציה אחרת. כי אם ה-Q יהיה מינוס חצי אז בעצם מדובר בסדרה מתבדרת ולא אחת שעולה ומתכנסת, וסיימנו גם את השאלה הזאת. שאלה מספר 3, הסתברות. במכללה גדולה הועלתה הצעה לקצר את הפסקת הצהריים כדי לסיים מוקדם יותר את יום הלימודים. בעקבות זאת ערכו משאל ובו תלמידי שנה א' וב'. התברר שחלק הם בעד וחלק הם נגד, אז בעצם ההתלבטות הראשונה שאמורה להיות לנו זה אם אנחנו עושים עץ או טבלה. עכשיו בגלל שאני לא רואה פה התקדמות בזמן ואני רואה יותר דברים שלא קשורים זה לזה, אז אני אלך על טבלה. אז AA גג, כנראה שבטבלה יהיה לנו יותר נוח. אז אני מכין את הטבלה ואנחנו תכף נגדיר את הנעלמים. בואו נאמר שלמשל אנחנו ראינו שהיה לנו תלמידי שנה א', תלמידי שנה ב', היו כאלה נגד והיו כאלה בעד. ואני רואה שהם אומרים נסמן בפי את ההסתברות לבחור באקראי תלמיד שבעד ההצעה מבין כל התלמידים שהשתתפו. אז בעצם מי שבעד, אנחנו יודעים שזה פי. אז כל התלמידים שבעד זה פי, וכאן זה אחד. יפה. אז אומרים לנו ככה, בעקבות זאת אחר משאל, השתתפו תלמידי השנה א' וב', על פי תוצאות המשאל, התברר כי 80% מן המשתתפים שבעד, כלומר 80% מהבעד,
הם תלמידי שנה א', אז התלמידי שנה א' זה 80% מכל הפי הזה, לא מתוך הכלל. גם כאן יש לנו 1 מינוס פי, המשלים, וכאן יהיה 0.2 פי. עוד התברר כי מספר תלמידי שנה א' שבעד ההצעה שווה למספר תלמידי שנה ב' שנגד ההצעה. אז ב' ונגד זה כאן 0.8 פי, ומפה כבר אנחנו יכולים לסיים את כל הטבלה. זה פי, אם אני אחבר אותם, 1 מינוס פי פחות 0.8 פי זה 1 מינוס 1.8 פי, וזה 1 מינוס פי. אוקיי? שווה, ובין המשתתפים במשל לא היו נמנעים, כלומר כולם השתתפו, ונסמן בפי את ההסתברות לבחור, אמרנו, ובחרו באקראי אחד מתלמידי שנה ב', מה ההסתברות שהוא נגד? אז יש לנו כאן בעצם הסתברות מותנית. שימו לב, בחרו באקראי אחד מתלמידי שנה ב', כלומר אנחנו מתוך אוכלוסיית שנה ב', אנחנו מתוך הפי, ואז מה ההסתברות שהוא נגד ההצעה, כלומר 0.8 פי. אז אנחנו יודעים שאם זה יצטמצם, סך הכל 0.8, ופתרנו את סעיף א'. ידוע כי ההסתברות של תלמיד שנבחר באקראי מבין תלמידי שנה א' הוא בעד ההצעה. אוקיי, בוא נראה. ידוע כי ההסתברות של תלמיד שנבחר באקראי מבין תלמידי שנה א' הוא בעד. אז מתוך השנה א' אני רוצה, אתם רואים, מתוך השנה א' אני רוצה שהוא יהיה בעד. גדולה ב', אז אני רוצה להוסיף לאחר את ההסתברות כדי שלאזן אותם, נכון? הדבר הזה גדול, אז אני מוסיף לאחד האחר. מן ההסתברות שתלמיד שנבחר באקראי מבין תלמידי שנה ב' הוא בעד. מבין תלמידי שנה ב', כלומר מתוך הפי, הוא בעד 0.2 פי. אז זה וזה מצטמצם לנו. אני יכול לחבר אותם, כלומר 13 חלקי 35 ועוד 0.2, 13 חלקי 35 ועוד 0.2 זה 4 חלקי 7. ואז 7 כפול 0.8 אנחנו נכפיל בהצלבה, זה 5.6 פי, שווה ל-4 פחות 4 פי, נעביר את הפי אגף, יש לנו 9.6 פי, שווה ל-4, 4 חלקי 9.6, והפי שלנו בעצם הוא 5 חלקי 12. אז יש לנו גם את הפי, עכשיו אנחנו יכולים למלא את כל הטבלה, אם אנחנו רוצים, אז זה 5 חלקי 12, זה המשלים 7 חלקי 12, זה אמור להיות 12, כי זה בעצם 0.2 כפול 5 חלקי 12, ולכן זה 4 12 כאן, זה 5 מתוך 12, ולכן זה 4 מתוך 12, זה 7 מתוך 12, זה 4 וזה 3 מתוך 12, כלומר רבע. יופי, אז בעצם מילאנו את הטבלה, ואנחנו רוצים להתקדם. חישבנו את הערך של פי, ואז אומרים, בחרו באקראי אחד מן המשתתפים במשל, חשבו את ההסתברות שמתקיים לפחות אחד משני התנאים האלה. אחד, המשתתף שנבחר הוא תלמיד שנה ב', אז תלמיד שנה ב' זה זה ועוד זה, או המשתתף, אנחנו נכון, אנחנו רוצים לפחות אחד, כן, זה או. אז זה בעצם התרחיש של A גג, או בעד, בעד זה בי גג, שזה בעצם הדבר הזה. אז הייתי אומר שזה פשוט הכל חוץ מהתרחיש הזה, הרי זה ועוד זה ועוד זה שווה, ארבעתם באחד שווים אחד, אז אחד פחות 3 חלקי 12, זה פשוט 9 חלקי 12. אז זאת ההסתברות שלנו, אז סיימנו את זה, ולגבי ד' בחרו, האמת שזו שאלה די סבבה, ממש לא נוראית, בחרו באקראי 5 מן המשתתפים במשל, ידוע כי 5 שנבחרו הם תלמידי שנה ב', אז אנחנו מתוך הדבר הזה. מה ההסתברות שלפחות שניים הם בעד ההצעה? אז מתוך החמש, 12, שימו לב, מתוך כל החמישה הם מתוך השנה ב', ואני רוצה שהם יהיו בעד ההצעה, בעד זה זה. מצטמצם, אז בעצם הפי שלנו הוא חמישית, שהם יהיו בעד ההצעה. והם רוצים את ההסתברות ששניים הם בעד, לפחות שניים בעד ולפחות שניים נגד. אז בואו רגע נראה לכם את התרחישים. אז מתוך כל התרחישים, אלה התרחישים שיכולים להיות לנו. נכון, למשל, מה אני רוצה, מה זה אמרנו, ההסתברות שלפחות שניים הם בעד. אז בעד ההצעה אמרנו, זה זה. אז הפי זה בעד. אז פה אפס בעד ההצעה, פה בן אדם אחד בעד ההצעה, ואנחנו רוצים שלפחות שניים הם בעד, אז זה נפל. וגם לפחות שניים מהם נגד, גם זה נפל.
אז בעצם בשביל לחשב את ההסתברות שלפחות שניים בעד ולפחות שניים נגד, אז אנחנו צריכים לעשות פה את שני הברנולים האלה ולחבר אותם. אז יש לנו את הברנולי הזה. כפול 4 חמישיות המשלים בשלישית, ועוד הברנולי האחר 5 3 כפול חמישית בשלישית כפול 4 חמישיות בשלישית. אז פשוט בריבוע נחשב את זה פשוט כמה זה יוצא. זה יוצא 10 כפול 1 חלקי 25 כפול 4 חלקי 5 בחזקת 3 כפול אמרנו זה כפול 10. זה יוצא 128 חלקי 625 כל הדבר הזה. ונחשב במכה גם את כל הדבר האחר, כפול חמישית בחזקת 3, כפול 4 חמישיות בריבוע. וזה יוצא 32 חלקי 625, נעשה ועוד 128 חלקי 625, זה יוצא 32 חלקי 125, וסיימנו גם את שאלת ההסתברות. שאלה מספר 4, גיאומטריה. אני לא הולך לרשום לכם את הטענה ונימוק, כי אנחנו נתעסק בתכלס ובהבנה, אבל אני כן אסביר לכם את כל המשפטים שאני משתמש בהם. אז הנקודות A ו-B ו-C נמצאות על המעגל, ונקודה E היא אמצע הקשת BC. אז אם היא אמצע הקשת, זה אומר שהקשת הזאת שווה לקשת הזאת, ולכן גם המיתרים שווים, כי אם הקשתות שוות, אז מן הסתם המיתרים יהיו שווים, וגם הזוויות ההיקפיות שוות, כי מול קשתות שוות או מול מיתרים שווים, נשנות זוויות שוות, זוויות היקפיות שוות. יפה. אז לנתון הזה התייחסתי, ושימו לב שאני מאוד מאוד נזהר, אני תמיד רוצה לסמן את כל הדברים. ועוד טיפ, אפילו לפני שאתם קוראים את הנתונים, תחפשו כבר מראש את כל הזוויות היקפיות השוות, וזה יחסוך לכם המון כאב ראש. אז למשל אני יודע שהזווית היקפית הזו שווה לזווית היקפית הזאת, כי הן נשנות על הקשת הזאת. אני יכול לומר שהזווית היקפית הזאת שווה לזאת, כי הם נשנות על קשת אדומה, גם זאת היא דרך אגב, כי זה שווה שוקיים. אם יש לי עוד משהו, נראה לי שאפשר גם לומר שזאת היא שווה לזאת, אם נשנות על אותה קשת. אם אתם תסמנו בתחילת כל תרגיל עם מעגל זוויות היקפיות שוות, אתם תראו שאחוזי ההצלחה שלכם עולים משמעותית. טוב, אז התייחסנו לזה, ובנקודה E מעבירים משיק למעגל, והמשיק חותך את המשך המיתר AB בנקודה G. אז אנחנו מבינים שזה משיק למעגל, מה שאומר שהזווית הזאת שווה לזווית האדומה, כי זווית בין משיק למיתר שווה לזווית ההיקפית שנשענת על המיתר. אז גם זאת היא אדומה. יש עוד משהו מעניין פה? נראה לי שזה בסדר. סבבה, בוא נראה מה אנחנו יכולים לעשות. המשיק חותך, אמרנו בלה בלה בלה, ואז הם רוצים שנוכיח שהמשולש ACE, שזה בעצם המשולש הזה, דומה למשולש AEG, המשולש הזה. עכשיו תראו, בגלל שעבדתי מסודר, אז כאן יש לי זווית אדומה, כאן זווית אדומה ועוד סגולה, וכאן יש לנו זווית אדומה ועוד אדומה ועוד סגולה, וכבר הוכחנו את הדמיון ברגע, בלי להתאמץ בכלל. אבל אם יש לי דמיון, ברור שמה שאנחנו נרצה להסיק ממנו זה את יחס הדמיון, אחרי הכל למה שאני אעשה דמיון, אם לא יחס דמיון. אז בואו ניקח רגע את הצלעות, AC חלקי AE, CE חלקי EG, שווה ל-AE חלקי AG. ואז הם אומרים נתון AG שווה 18. יש לי עוד אחד כזה פה, ו-AE שווה 9 שורש 6. מה זה AE? 9 שורש 6, AE 9 שורש 6. יופי, אפילו הייתי צריך לחשוב, אני פשוט רואה מה אני יכול לגלות, וזה מה שאני מגלה. אז בואו נעשה כפל בהסלבה, אנחנו יודעים ש-AC חלקי 9 שורש 6 שווה ל-9 שורש 6 חלקי 18. אפילו בוא נצמצם אותם, נהפוך את זה לשתיים, סתם שיהיה יותר כיפי. אז כאן זה פשוט שתיים. אז שני AC שווה ל-9 כפול שורש 6 כפול שורש 6 זה פשוט 6, 2 ו-6 מצטמצמים, AC שווה 27, איזה כיף, בינתיים תרגיל סופר פשוט, זה 27. גם בואו נמקם כבר את AE, אני יודע ש-AE הוא 9 שורש 6, ואנחנו יודעים ש-AG הוא 18. יופי, אז יש לנו פה המון צלעות כבר, וחישבנו את זה, ורוצים עכשיו שנוכח ש-BC מקביל ל-GE. מה זה BC מקביל ל-GE? BC מקביל ל-GE. אוקיי, אז כשאנחנו נתקלים בסיטואציה הזאת, אנחנו רוצים לחשוב איך זה מתקשר לסעיף הקודם. אז למשל, אני יודע שהזווית הזאת ב-G דומה לזווית E במשולש ACE, כלומר לזווית הזאת. עכשיו אם תשימו לב, נכון, G ו-A-E-G,
כן, הזווית G במשולש AEG שווה לזווית E במשולש ACE. לא זאתי, התכוונתי לזאתי. אז בעצם הירוקה שווה לכתומה, כי זוויות מתאימות שוות בין זוויות מתאימות שוות בין משולשים דומים, אז הזוויות הן דומות, הן שוות בעצם, ולכן זה שווה לזה, ולכן יש לנו כאן ישרים מקבילים. ובואו נראה מה הם אומרים עכשיו. נתון ששטח המשולש ABF גדול פי 2 ABF. בואו נמחק את המרקרים האלה כאן. ABF זה הדבר הזה כאן. אז השטח של המשולש ABF גדול פי 2 משטח המשולש BFE. BFE זה הדבר הזה. אז תראו, בגלל שהגובה הוא אותו גובה במשולשים, הרי יש להם גובה משותף, למשל הגובה הזה. אז מה שאנחנו יכולים להסיק, שבגלל שהגובה הוא משותף, אז יחס הבסיסים הוא כיחס השטחים. כלומר, בגלל שהשטח של זה גדול פי 2, אז הבסיס כאן גדול פי 2. מה שאומר שאם כל הדבר הזה הוא 9 שורש 6, זה יהיה 6 שורש 6, וכאן יהיה לנו 3 שורש 6. אז זה נתון אחד. גם שימו לב שיש לנו ישרים מקבילים, והיחס הוא 2 ל-1. אנחנו גם יכולים לעשות טלס. זה 2x גם ו-x, בדיוק כמו שזה חלקי זה. אז אם זה 2x ו-x, אז 3x שווה 18, x שווה 6, ולכן אנחנו יודעים שכאן יש לנו 12 ו-6. זה כבר, מג' זה כבר התחיל להסתבך לנו. אבל יפה, גילינו גם את ד', ואז הם שואלים אותנו מה היחס בין שטח המשולש ABF. בוא נראה את ABF, ובין שטח המשולש AFC. איפה AFC? AFC כאן. אז כאן זה גם טריקי, כי גם כאן יש להם גובה משותף. שימו לב, יש לנו את המשולש הזה כאן, שעכשיו אני ממרקר בכחול, ואת המשולש הזה. ויש להם גובה משותף, אז בעצם מה שאני יכול לומר, על פי משפט חוצה זווית, כי יש כאן חוצה זווית וזה באמת סעיף קשה, שהיחס של זה חלקי זה, שווה ליחס של זה, BF, שבמשולש ABF, ל-FC, שזה בדיוק גם יהיה יחס השטחים. הרי אם הגבעים שווים, אז יחס השטחים שווה ליחס הבסיסים. אז אנחנו יודעים שזאת תהיה התשובה. ABF זה המשולש הקטן יותר עם היחס של ה-12, וזה 27, וגם סיימנו עכשיו את הגיאומטריה. שאלה מספר 5, טריגו. יש לנו דלטון ABCD חסום במעגל שרדיוסו R. עכשיו שימו לב שאתם עובדים בטריגו, הדבר הראשון שאתם רוצים לעשות זה קודם כל גיאומטריה. אז בגלל שאנחנו יודעים שמדובר בדלטון, והם ציינו לנו שהמיתר ה-AC הוא האלכסון הראשי, והם לא ציינו את זה סתם, כדי שנדע שאלה זוויות הצד, אז גם הם שוות וגם אנחנו יודעים שבמרובע חסום תמיד הזוויות שוות 180, ולכן זה ועוד זה חייב להיות שווה 180, ולכן כל אחת חייבת להיות 90. אז מעבר לזה שהם 90, אנחנו עכשיו יודעים שכאן מדובר בקוטר, ולכן הקוטר שווה גם לפעמיים הרדיוס. הנקודה במרכז המעגל החסום במשולש ABC, אנחנו יודעים שזה חסום ולכן אלה מפגשי חוצה זווית, ו-CAB שווה לאלפא. אז אם כל זה שווה אלפא, אז כאן יש לנו אלפא חלקי 2, אלפא חלקי 2, כאן זה 90, כל זה 90 מינוס אלפא, ולכן זה 45 מינוס אלפא חלקי 2 ו-45 מינוס אלפא חלקי 2. כל זה אני עושה אוטומטית, כי אני מבין שאני רוצה קודם כל לסיים את הגיאומטריה, אני אסיים עם זה ואז אני אעבור לטריגו. יפה, אז מצאו את זוויות המשולש AOC, אז כבר מצאתי במשולש AOC את הזוויות האלה, ואני רוצה למצוא את הזווית השלישית. אז זה אלפא חלקי 2, וזה כאן מינוס אלפא חלקי 2, אז זה מתאפס, וכאן לקחנו 45, אז נותר לנו לחלק למשולש 135 מעלות. אז סיימנו את סעיף א1, והם רוצים עכשיו שנביע את אורך הקטע AO, אז נעשה משפט הסינוסים במשולש. AO חלקי סינוס הזווית שממול שווה ל-2R חלקי סינוס הזווית שממול. נעשה כפל בהצלבה. AO שווה ל-2R כפול סינוס 45 מינוס אלפא חלקי 2 חלקי סינוס 135. ואני פשוט אקח את הדבר הזה במחשבון. אני אעשה במחשבון 2 חלקי סינוס 135, ואני אגלה שזה שווה ל-2 שורש 2, ואז אני אחסוך לעצמי קצת את הכאב ראש של לעשות אוזניים. יפה, אז הגענו לזה, ואנחנו רק זוכרים שיש כאן R, אז כאן יש לנו, מסמן את זה בצבע אחר, 2 שורש 2 R, סינוס 45 מינוס אלפא חלקי 2. יופי. אז הבנו את זה, ועכשיו אומרים לנו נתון, כי אורך הקטע AO הוא
R כפול שורש 2, אז הדבר הזה שווה ל-R שורש 2, אז אנחנו יכולים בעצם לגלות את AO. קודם כל R ו-R מצטמצם, שורש 2 ושורש 2 מצטמצם. 2 סינוס 45 מינוס אלפא חלקי 2 שווה ל-1 נחלק ב-2, וסינוס 45 מינוס אלפא חלקי 2 שווה לסינוס 30. אז אתה יודע, בואו פשוט נרשום 45 מינוס אלפא חלקי 2 שווה 30, אלפא חלקי 2 שווה 15. עכשיו תראו, רגע, לפני כן אלפא שווה 30, ומדובר בעצם בזווית חדה. עכשיו, בדרך כלל שיש לנו משפט הסינוסים, אנחנו צריכים להיות ערניים לעובדה שיכול להיות שמדובר במקרה האחר, לא של הסינוס אלפא, אלא סינוס 180 מינוס אלפא. אז למשל, אנחנו יכולים לעשות 180 פחות ה-30, שזה 150, אבל הזווית יצא שלילית, וגם אנחנו יודעים שבבדיקה בכל מקרה זה לא יעבוד, מכיוון שברור שהזווית של האלפא היא לא מול הצלע הכי גדולה במשולש. הדילמה הזאת של ה-180 פחות אלפא או אלפא זה שאנחנו לא יודעים אם הזווית הזאת היא מול הצלע הכי גדולה. ובגלל שאנחנו יודעים ששני R חייב להיות הצלע הכי גדולה, וזה גם כאן זווית קאה, אז גם לא, אין לנו בעיה. אנחנו יודעים שיש לנו כאן זווית קאה, אין לנו בכלל דילמה. יפה, אז מצאנו את הזווית האלפא, מדובר ב-30, נכון? אז כאן אנחנו יודעים שכל הדבר הזה 15, 15, 30, כאן יש לנו 60, שזו זווית מעניינת, כי זה אומר שיש לנו כאן 30, 60, 90. מול ה-30, יש לנו צלע ששווה למחצית היתר, אז הדבר הזה בעצם שווה ל-R, ונתון כי שטח הדלתון הוא 16 שורש 3. כלומר, רק המשולש הזה כאן הוא 8 שורש 3. אז בואו נחשב את השטח של המשולש הימני ונגיע ל-R שלנו, כי זה בעצם מה שהם מבקשים. אז אני יכול להגיד שני R, צלע במשולש, כפול R, כפול סינוס הזווית שביניהם, שזה בעצם ה-60, חלקי 2 שווה ל-8 שורש 3, נכון? כי אנחנו לא רוצים את השטח של כל הדלתון, אנחנו רוצים חצי ממנו. אז זה וזה מצטמצם, 4 ריבוע סינוס 60 זה שורש 3, חלקי 2 שווה 8 שורש 3, בואו נצמצם, 4 ריבוע שווה 16, איזה כיף, אנחנו יודעים שזה פלוס מינוס 4, אבל מן הסתם רדיוס לא יכול להיות שלילי. אז גילינו את הרדיוס, מצוין, וגם יצאנו מספר עגול ויפה, ככה שאנחנו יכולים להיות רגועים, כאן זה 8, ושימו לב שלאורך כל התרגיל אני מסמן את כל מה שאני מגלה. אז יפה, אז מצאנו את הרדיוס, ועכשיו הם רוצים שחשבו את המרחק בין מרכז המעגל החוסם את הדלתון, שזה מכאן, לבין מרכז המעגל החסום במשולש ה-ABC. אז זה וזה, כאן. אתם רואים, מרחק בין מרכז המעגל החוסם את הדלתון, זה המרכז מעגל הראשון, ויש לנו את זה כאן, אז בואו נראה, כל זה 8, כי זה פעמיים הרדיוס, כאן זה 4. כאן אנחנו חישבנו את זה, גם נתנו לנו שזה R שורש 2, אבל גילינו את הרדיוס הוא 4. אז אם נסרטט בצד, נקרא לזה K, נניח. אז יש לנו A, K, O, זה 4. וזה R שורש 2, כלומר R בשורש 2, זה 15, ואנחנו רוצים את המרחק בין KO, אז KO בריבוע שווה ל-4 בריבוע, ועוד R בשורש 2 בריבוע, פחות 2 כפול 4 כפול R בשורש 2 כפול קוסינוס 15, אני יכול פשוט לחשב את הכל במכה, 16 ועוד 4 כפול שורש 2 בריבוע, פחות 2 כפול 4 כפול 4 כפול שורש 2, כפול קוסינוס 15, שורש לתשובה, יצא לנו KO שווה 2.07. וסיימנו גם את השאלה הזאת. שאלה מספר 6 חקירה, יש לנו כאן פונקציה, שאנחנו רואים שהיא מוגדרת עבור X לא שווה ל-0, וזה ברור לנו מכיוון שאנחנו רואים שבמכנה ה-X שלנו 0, אז אנחנו כבר נסרטט את הסימפטוטה. דרך אגב, שימו לב שאין הסימפטוטה אופקית, כי זה מינוס X בריבוע חלקי X, והמונה יותר חזק מהמכנה, אז אין לנו גם הסימפטוטה אופקית. והם רוצים שנביא את תשובותינו באמצעות A, אם יש צורך, מצאות משוואת הסימפטוטות המונחות, מצאנו. הראו שהפונקציה היא אי-זוגית. אז בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות זה לקחת את הפונקציה הזאת, ועל פי הנוסחה להוכיח שמינוס F של X שווה ל-F של מינוס X. אז פעם אחת אנחנו נציב מינוס לפני כל הפונקציה, ופעם אחת אנחנו נחליף את כל ה-X'ים שלנו במינוס. עכשיו כאן זה יהיה מינוס 2a, מינוס x בריבוע חלקי x, וכאן זה יהיה 2a מינוס, זה עדיין נשאר פלוס, ויש לנו כאן מינוס למטה, אבל אם המינוס למטה, רגע, משהו קטן כאן, זה כאן במינוס לפני הכל,
אם המינוס כאן, אני גם יכול להעביר אותו לכאן, זה אותו דבר, ולכן הפונקציה היא זוגית, ואנחנו יכולים להמשיך. מה שכן, אם אנחנו נרצה לסרטט את הפונקציה, אנחנו נזכור שהפונקציה היא זוגית, וזה יכול לעזור לנו בהמשך. אוקיי, מיצוי את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים, אם יש כאלה, אז עם ציר ה-yn, כי על פי תחום הגדרה x לא שווה ל-0, אז עוד פעם אנחנו ניקח את הפונקציה ואנחנו רוצים להשוות אותה ל-0. אז המכנה מתאפס, x בריבוע שווה 2a, נעשה שורש, נכון, x בריבוע, כן, אז יש לנו נקודת חיתוך אחת בשורש 2a 0, ובמינוס שורש 2a 0. אוקיי, וזה גם מסתדר לנו כי מדובר בפונקציה זוגית. ומצוא את תחום העלייה והירידה של הפונקציה, אם יש כאלה, שזה רמז שאולי לא יהיה, אנחנו תכף נדע. אז בואו נגזור את הפונקציה, נעשה גזור שמור, נגזור קודם כל את המונה. הנגזרת של המונה זה מינוס 2x כפול השמור של המכנה, פחות. השמור של המונה כפול גזור של המכנה, חלקי המכנה בריבוע. בואו נראה מה קורה כאן. מינוס 2x בריבוע, מינוס 2a פלוס x בריבוע. מינוס 2a חלקי x בריבוע, אז זה בעצם מינוס x בריבוע, אם אנחנו נאחד אותה מינוס 2x בריבוע ועוד x בריבוע, מינוס 2a חלקי x בריבוע. עכשיו תראו מה קורה. קודם כל, אנחנו קודם קיבלנו רמז שאמרו לנו, תשימו לב לתחומי העלייה והירידה, תמצאו אותם, אבל תבדקו בכלל אם יש כאלה. כלומר, לא בטוח תמיד הפונקציה עלה, לא בטוח תמיד יורדת, ואנחנו שמים לב שזה תמיד שלילי. זה תמיד שלילי, כי בהגדרה, אם תשימו לב, הפרמטר A הוא פרמטר חיובי. אז אם המונה תמיד שלילי והמכנה תמיד חיובי, אז אנחנו יכולים להבין שהפונקציה יורדת לכל X. ואנחנו גם יודעים שאין האסימפטוטה, כלומר כבר פחות או יותר, כלומר האסימפטוטה אופקית, אז אני כבר פחות או יותר יכול לנחש שהיא נראית ככה. אז את זה עשינו, ועכשיו רוצים שנמצא תחום קירות כלפי מעלה וכלפי מטה של הפונקציה, אנחנו כבר רואים שכאן כנראה היא קירורה כלפי מטה וכאן היא קירורה כלפי מעלה, אבל מן הסתם אנחנו עדיין נצטרך להוכיח את זה. דרך אגב, לגבי הסעיף הזה, אם אתם רוצים להוכיח שהיא יורדת לכל x, אתם עדיין יכולים להציב איזה x שאתם רוצים בטבלה. אתם יכולים להציב x שקטן מ-0 ו-x שגדול מ-0. אתם תציבו ואתם גם תקבלו שזה שלילי. למשל, אם אתם תציבו 1, אז יהיה מינוס 1 מינוס 2a חלקי 1. ואנחנו יודעים שזה שלילי וזה שלילי. יפה, בואו נעשה נגזרת עכשיו שנייה לפונקציה. אז אנחנו רוצים לגזור את הביטוי הזה פעם נוספת. אז בואו נגזור אותה עוד פעם. זה בעצם ה-f-tag שלנו. ו-f-tagים זה בעצם מינוס 2x וזהו. הגזור של המונה, כי a אחרי הכל זה מספר. וזה יהיה כפול השמור. פחות השמור כפול הגזור. כל זה חלקי המכנה בריבוע. מינוס 2x בשלישית. בואו נעביר את ה-2x קדימה, שיהיה לנו פשוט יותר קל לחשב את זה. אז זה פלוס 2x בשלישית, נכון? אז יופי, זה מצטמצם. וכאן זה פלוס 4ax חלקי x ברביעית. אני יכול לצמצם את ה-x הזה, אבל שימו לב, בדרך כלל שאנחנו מצמצמים, אז אנחנו פסלנו את ה-x, כלומר את אחד מהפתרונות, והפתרון הזה הוא במקרה על האסימפטוטה. אז מה שזה אומר, כנראה שהאסימפטוטה תשנה תחומי חיוביות ושליליות. אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה בעצם להציב לפני האסימפטוטה, למשל מינוס 1 ו-1, ואם אנחנו נציב מינוס 1, אז אתם רואים 4a חלקי מינוס 1 זה בעצם שלילי, ואם נציב פלוס 1, אז 4a חלקי 1 זה חיובי, ולכן קראו כלפי מטה וכלפי מעלה. עד לפה מאוד מאוד טכני, וזה בדיוק מה ששיערנו כאן. סרדטנו יופי. עכשיו מפה אנחנו רואים שיש כבר סעיפי חשיבה, אז מפה זה בטח יהיה קצת יותר קשה. אז יש לנו פונקציה שעשו לה ערך מוחלט, ואחרי שעשו לה ערך מוחלט הורידו אותה ב-b. כאשר b הוא פרמטר חיובי, והפונקציה gx מוגדרת באותו תחום כמו הפונקציה fx, סרטטו סקיצה של גרף הפונקציה. אוקיי, אז בואו נראה מה קורה פה בעצם. קודם כל לקחנו את הפונקציה, נתנו לה ערך מוחלט, אז היא נראית ככה. וגם כאן נראית ככה. אבל אז אנחנו הורדנו אותה באיזשהו בי חיובי כלשהו, למשל היא תראה ככה נגיד. אז סרטטנו סקיצה של הפונקציה g של x, וידוע כי אחת מנקודות הקיצון של הפונקציה gx היא 3 מינוס 8.
אז הם רוצים שנמצא גם את ה-A וגם את ה-B, אז קודם כל, הנקודה 3 מינוס 8 זה נקודת הקיצון הזאת. עכשיו שאלו אותי אם מדובר בנקודת קיצון, כי השיפוע כאן הוא לא מוגדר. אז בעיקרון שימו לב, השיפוע הוא לא בכלל אישו פה. אוקיי, אתם לא צריכים לחשוב על השיפוע. כשאתם מחפשים נקודת קיצון, מה שמעניין אתכם, אם היא הנקודה הכי גבוהה באזור שלה, או הכי נמוכה באזור שלה. וכאן אין לנו עניין של השיפוע, אנחנו לא רוצים להיכנס לזה. אנחנו רק מבינים שהנקודה הזאת היא הנקודה הכי נמוכה באזור שלה. ולכן הנקודה הזאת היא נקודת קיצון. עכשיו, ה-B חייב להיות מינוס 8, כי אחרי הערך המוחלט הוריד אותנו 8 למטה, אז זה ה-B. אבל גם, איך אנחנו בעצם יכולים להשתמש ב-3? זה אומר שאם אנחנו נעלה את הפונקציה 8 למעלה, הנקודה 3-0 תהיה בערך המוחלט של הפונקציה. ובמקרה 3-0 היא בדיוק אותה נקודה גם אם אנחנו נעשה ערך מוחלט או לא נעשה ערך מוחלט. כלומר, אתם יכולים להציב 3-0 בפונקציה המקורית. אנחנו נבטל את ה-B, נעלה 8 למעלה, ואנחנו נגיע לנקודה 3-0 שנמצאת בערך המוחלט. אבל אנחנו יודעים ש-0 בערך מוחלט הוא 0, אז זה לא משנה, ולכן זה מתקיים גם בפונקציה הזאת, ואנחנו יכולים להציב 3-0 כאן בדבר הזה. זה כבר סעיף באמת יפה, זה סעיף חכם. אז 0 שווה ל-2a פחות 9 חלקי 3, הצבתי בעצם 3 ו-0, הנקודה שמתקיימת, השלוש מתבטל, a שווה 4.5, וגילינו גם את ה-a. נתונה גם הפונקציה s של x, שהיא אינטגרל מ-1 עד x של gtdt, ומוגדרת בתחום x גדול מ-1, והם שואלים אותנו מה סוג הקיצון. אז אנחנו גילינו את ה-a ואת ה-b, אז בואו קודם כל, אם אנחנו יודעים שה-a הוא 4.5, נציב את זה פה. f של x שווה ל-9 פחות x בריבוע חלקי x, וזה מינוס 8 כאן. ואני רוצה לדעת מה קורה, כי אמרו שזה בתחום x גדול מ-1, וזאת הפונקציה שאנחנו מדברים עליה, אז אני רוצה לראות מה קורה כאשר x שווה 1. אז אם אני אציב f1, בעצם יותר נכון אפשר לומר שזה כבר, אם נציב כאן ערך מוחלט זה פשוט g1, שזה מה שאנחנו רוצים, אז זה יהיה 9 פחות 1 חלקי 1, פחות 8, זה בעצם יהיה 8 פחות 8 שזה 0. אז הנקודה כאן תהיה 1-0. זאת הנקודה. והפונקציה שהם רוצים זה בעצם כמו אינטגרל צובר שטח. אנחנו רוצים לצבור שטח מאחד עד איזשהו x מסוים, ואנחנו רוצים לשאול מהו סוג נקודת הקיצון של ה-SX. עכשיו אם אתם מסתבכים באינטגרל צובר שטח, יש לי פלייליסט שלם של אינטגרלים שעשיתי, שאתם יכולים להיכנס, וגם שם יש פרק של אינטגרל צובר שטח, אז אתם מוזמנים להיכנס לראות. אז אנחנו מתחילים כאן, והפונקציה הזאת היא בעצם צברה שטח. הרי מה קורה? הפונקציה הזאת היא העליונה, והם לא התייחסו לזה שהפונקציה העליונה במקרה הזה זה ציר ה-X. אז השטח שאנחנו צוברים הוא שלילי. אם היינו צוברים שטח חיובי זה בגלל שהיינו עושים 0 פחות ה-G. אבל במקרה הזה לא עשינו את זה, ולכן כשאנחנו צוברים מ-1 אנחנו מקבלים כאן שטח שלילי. אז אפשר לומר נגיד סתם, בשביל הדוגמה אני אגיד מ-1 הפונקציה צברה שטח נגיד 10 שטח שלילי. אז האינטגרל צבר 10 שטח שלילי, ואז מהנקודה הזאת אנחנו מתחילים לצבור שטח חיובי. הסיבה שאנחנו צוברים שטח חיובי, כי עכשיו ה-G של X ממוקמת כבר מעל ציר X, אז זה לא כמו המקרה הזה, ואז הפונקציה של האינטגרל עולה. אז אם היינו רוצים לצייר את האינטגרל כפונקציה צוברת שטח, אז היינו רואים שהפונקציה יורדת, היא מקבלת שטח שלילי, ואז היא מקבלת שטח חיובי ולכן היא עולה. ולכן מדובר בנקודת מינימום. זה סעיף קשה, הייתי אומר, וסיימנו את שאלה מספר 6. שאלה מספר 7, פונקציית שורש. נתונה פונקציה fx המוגדרת בתחום x קטן שווה ל-a, x לא שווה 0 ו-a הוא פרמטר חיובי. בסרטוט שלפניכם מתואר גרף פונקציית הנגזרת, ופונקציית הנגזרת מוגדרת ב-x לא שווה ל-0, קטן מ-a, בלה בלה בלה. יש לנו כאן 3 אסימפטוטות, y שווה 0, x שווה a, x שווה 0, מעולה. ושימו לב, אומרים לנו כאן משהו מעניין, שהישר x שווה a הוא אסימפטוטה גם לגרף fx, אבל ב-a הפונקציה שווה ל-0. עכשיו זה משהו שהוא אופייני לפונקציית שורש, כאן זה מעניין. כי אם תשימו לב, בנגזרת יש לנו אסימפטוטה, אבל בפונקציה המקורית יש לנו נקודת קיצון קצה. עכשיו איך זה למשל קורה? בואו ניקח את הדוגמה הכי פשוטה, y שווה שורש x,
במקרה הזה x גדול שווה ל-0, ויש לנו נקודת קיצון קצה ב-0, 0. אבל אם אנחנו גוזרים את הפונקציה, יש לנו 1 חלקי פעמיים השורש. כאן הנגזרת לא מוגדרת והיא מקבלת אסימפטוטה. אז זה פחות או יותר מה שקורה כאן. אנחנו רואים שבגרף הנגזרת ב-a יש אסימפטוטה, אבל בפונקציה יש נקודת קיצון קצה. והם רוצים עכשיו שנמצא את תחום העלייה ואת תחום הירידה של הפונקציה fx. אז כאן הנגזרת חיובית, וכאן הנגזרת שלילית. אז אנחנו יודעים שב-x קטן מ-0 הפונקציה המקורית יורדת, כי הנגזרת, עולה, סליחה, כי הנגזרת חיובית, שהנגזרת חיובית, הפונקציה עולה, ובין a ל-0 הפונקציה המקורית יורדת. שימו לב, כאן הנגזרת שלילית לאורך כל הדרך, אז הפונקציה המקורית חייבת להיות בירידה, כי השיפוע הוא שלילי. אז מצאנו את תחומי העלייה והירידה, והבנו אותם באמצעות a, ואז הם שואלים אותנו כמה נקודות פיתול יש לפונקציה, אז אנחנו יכולים למצוא נקודות פיתול על פי הנקודת קיצון בנגזרת. אז במקרה הזה יש לנו נקודת פיתול אחת בין a ל-0. יפה, המשכנו, נתון כי הישר y שווה 0 הוא הסימפטוטה של גרף הפונקציה f של x. y שווה 0 הוא גם הסימפטוטה של הפונקציה המקורית, והם רוצים שנסרטט סקיצה אפשרית של גרף הפונקציה fx בהתאם לתשובתנו בסעיפים הקודמים. אז אוקיי, בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות. ניקח פה רגע איזושהי טבלה. אוקיי. אז דבר ראשון, אנחנו יודעים שיש לנו ככה, נקודת קיצון קצה ב-A, נניח כאן, ב-A, יש לנו נקודת קיצון קצה ב-A0, זה נתון לנו כאן. אנחנו יודעים שכאן יש לנו גם עוד אסימפטוטה אחת, ויש לנו גם אסימפטוטה אופקית ב-0. נתון כי ישר y שווה 0, הוא גם אסימפטוטה אופקית של גרף הפונקציה f של x, אז אני גם מסמן כאן. ומה שאני רואה זה שכאן הנגזרת חיובית ולכן הפונקציה עולה. שימו לב שאין לנו נקודות קיצון בגלל שהנגזרת לעולם לא שווה לאפס, אז קיצון אין לנו. מה שכן, לאורך כל הדרך הפונקציה הזאת שלילית, אז הפונקציה עוד, וגם יש לנו איזושהי נקודת פיתול באמצע. אז אני יודע שהיא עובדת לאורך כל הדרך, יש כאן איזושהי נקודת פיתול, ואז זה מגיע לנקודה כאן. אז הייתי מנחש שהפונקציה פחות או יותר תראה ככה. וסיימנו את סעיף ב'. ונתון כי אחד מהביטויים 1 עד 4 שלפניכם מייצג את גרף הפונקציה f של x. אז בואו נחשוב מה יכול לייצג את מה שסרטטנו כאן. אז קודם כל, את אלה אני שולל. עכשיו למה אני שולל אותם? כי אם תשימו לב, כאשר ה-x'ים שליליים משמאל, אז עדיין הפונקציה חיובית. ובגלל שאני יודע שתמיד שורש הוא דבר חיובי, אז כאן ה-x יהיה שלילי, והרי חיובי חלקי שלילי נותן לנו ערכים שליליים. אז זה אומר שאם זה היה x, אז הפונקציה הייתה צריכה להיות מתחת, כלומר בערכים השלילים, וזה לא מה שקורה, היא חיובית. מה שזה אומר שאנחנו חייבים לקחת או את זה או את זה, כי x בריבוע תמיד חיובי, כמו הפונקציה, וגם השורש. יפה, אז עשינו את החלק הזה, ועכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לוודא את זה לפי התחום הגדרה. אז בואו נבדוק מה קורה כאן. a מינוס x גדול שווה ל-0, ואז נעביר את ה-x אגף, x קטן שווה ל-a, זה מסתדר לנו. לעומת המקרה הזה, x מינוס a גדול שווה ל-0, x גדול שווה ל-a, שזה לא נכון, כי הרי x אמור להיות קטן מה-a, ולכן מדובר בגרף אחד. ידוע כי השיפוע המשיק לגרף הפונקציה fx, שעכשיו אנחנו מבינים שזאת הפונקציה שלנו, fx, כאשר x שווה מינוס 2, אז אנחנו יודעים שהשיפוע הוא 7 חלקי 16, שזה בעצם ה-y-tag, אז אנחנו נהיה חייבים לגזור. מה הם רוצים שנמצא? את הערך של a. אז יפה, אז אנחנו לא צריכים עכשיו להתחיל להשתגע, אני לא חייב לסדר את כל הדברים, וכל זה מספיק לי רק לגלות את הפרמטר, אז בואו שנייה נגזור את זה. הגזור של הראשון זה מינוס 1 חלקי פעמיים השורש, כפול השמור פחות, השמור כפול הגזור חלקי המכנה בריבוע, בואו ניתן לו איזה סידור קטן כזה בכל זאת, מינוס x בריבוע חלקי פעמיים השורש, פחות 2x שורש a מינוס x חלקי x ברביעית, כי זה בריבוע בריבוע, ואנחנו יודעים שאם נציב x מינוס 2, אז ה-y הוא 7 חלקי 16, ה-y איתה, כי דיברו איתנו על השיפוע של המשיק, ומן הסתם השיפוע של המשיק שווה לשיפוע של הפונקציה בנקודת ההשקה. אז אנחנו רוצים להציב מינוס 2, אז מינוס 2 בריבוע זה 4, ואז מינוס זה מינוס 4. נעשה פה אחד קטן. חלקי 2 שורש a מינוס מינוס 2.
מינוס מינוס 2 זה 4, שורש a פלוס 2, חלקי מינוס 2 ברביעית זה 16. איזה יופי, זה נמחק, איזה כיף. אוקיי, אז 4 ו-2 מצטמצם אם אני רוצה, אז פה פשוט זה מינוס 2. ומכאן יש לנו פשוט עבודה אלגברית. בואו נכפיל ב-a פלוס 2. אז 7 שורש a פלוס 2 שווה מינוס 2 פלוס 4, ושורש כפול עצמו מעלים את השורש. עכשיו זה קצת בסה, כי זה אומר שאנחנו נהיה חייבים לעלות בריבוע. עכשיו שימו לב שאם אנחנו מעלים משוואה בריבוע, אנחנו חייבים לבדוק אחר כך שלא הוספנו פתרון. ואם אנחנו לא נבדוק את זה, אז זה בעצם טעות. כי אם העלינו בריבוע, אז יש חשש שיש פתרון נוסף שהוספנו אותו, ואנחנו חייבים לבדוק את זה בתהליך של הפתרון שלנו. אז זה יצא 4a ועוד 6, נעלה בריבוע. 49a פלוס 2 שווה לכפל מקוצר, 16a בריבוע ועוד 48a ועוד 36. אני מקווה שכל הסיפור הזה יצא יפה בסוף. 98 שווה לדבר הזה. קיצר, אני אעביר הכל לאותו אגף, ואני אפסיק לעבוד קשה, אני אתחיל עם המחשבון עכשיו. אז 49 פחות 16, לא, זה לא יהיה בריבוע, זה רק A, זה 49A, אז אני אעביר הכל לאגף ימין. אז יש לי כאן 16A בריבוע, 48 פחות 49 זה מינוס A, ו-36 פחות 98 זה מינוס 62. אוקיי, מוד 5, 3, 16 מינוס 1 מינוס 62, A יצא 2, ו-A אחר יצא מינוס 31 חלקי 16, זה נפל. וכמובן שאנחנו חייבים לבדוק. עכשיו תראו מה קורה. הם אמרו לנו כאן שה-A שלנו הוא פרמטר חיובי. אז יכולתי לשלול פעם אחת, אבל עדיין התשובה שקיבלתי פה, אני צריך להציב אותה כאן, לפני שהעליתי בריבוע. ואני רוצה לוודא שזה מקיים את המשוואה. כלומר 7 כפול שורש 2 ועוד 2 שווה למינוס 2 ועוד 8 ועוד 8. זה יוצא 7 כפול שורש 4 זה 2, זה 14, וזה באמת 14, אז אין בעיה, ה-A הוא מתאים, וגם אחרי שאלינו בריבוע זה לא פתרון שאוספנו, ואנחנו גם יודעים שהתשובה נכונה, כי אומרים לנו להציב A שווה 2. יופי, אז גם עשינו את זה, ועכשיו אומרים לנו, הציבו A שווה 2 וחשבו את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה Fx בריבוע. Fx בריבוע זה בעצם הדבר הזה, אבל בריבוע, הפונקציה הזאת היא דרך אגב גם ככה הפונקציה בין על ידי ציר ה-x ועל ידי הישר, שטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה על ידי ציר ה-x ועל ידי הישר x שווה 1, כלומר בין 1 ל-a, ואנחנו בכל מקרה יודעים שהפונקציה חיובית, כלומר גם לפני כן היא הייתה חיובית, אבל כשאנחנו מעלים בריבוע מן הסתם היא לא מגיעה מתחת לציר x, אז אנחנו יודעים שעדיין הפונקציה מעל ציר x, אז אין לנו בעיה, אנחנו יודעים מי מעל מי. ובעצם הפונקציה החדשה שלנו, שאנחנו רוצים מ-1 עד A, שזאת הנקודת קיצון קצה כאן, אנחנו רוצים את השטח הזה, לפונקציה שהיא בריבוע, לא לפונקציה הזאת, אנחנו רוצים לחשב את זה, אז בואו רגע נחשוב איך אנחנו עושים לזה אינטגרל. אז קודם כל אני לא מזהה פה זיהוי נגזרת פנימית, יש לנו גם x למעלה וגם למטה, אז במצב הנוכחי אנחנו לא באמת יכולים לעשות אינטגרל, אבל אנחנו כן יכולים לפצל את זה ל-a חלקי x ברביעית פחות x חלקי x ברביעית, שזה בעצם 1 חלקי x בשלישית, מ-1 ל-a. עכשיו אנחנו נעשה אינטגרל. נסדר אחד אחד. קודם כל a חלקי x ברביעית, נעשה סידור על פי חוקי חזקות, זה יהיה מינוס 4. נעלה את המעריך ב-1, נחלק במעריך החדש, ואז במקום שהוא יוצג במינוס 3, אני רוצה להוריד אותו חזרה, מינוס 3x בשלישית. כאן אנחנו נעשה אותו דבר, יש לנו 1 חלקי x בשלישית, זה מינוס, זה x במינוס 3, על פי חוקי חזקות. עוד פעם מעלים את המעריך ב-1. חלקי המעריך החדש, עוד פעם מורידים למטה, והנה יש לנו פשוט, אם כאן זה מינוס וכאן יש מינוס, אז זה הופך לפלוס. אז יש לנו כאן פלוס 1 חלקי 2x בריבוע, ולמטה פה זה a חלקי מינוס 3x בשלישית. ככה. יופי, ואנחנו רוצים להציב 1 ו-a, ואז אנחנו, מה אנחנו רוצים? לחשב את השטח, אבל את ה-a אנחנו יודעים, את ה-a אנחנו גילינו, ה-a הוא בעצם 2, אז אין לי מה לעבוד קשה, האמת שסתם עבדתי קשה. הייתי צריך כבר לגלות את ה-a לפני, אבל שכחתי מזה, לא נורא.
נציב קודם כל את ה-2, 2 חלקי מינוס 3 כפול 8, ועוד 1 חלקי 2 כפול 2 בריבוע זה עוד פעם 8, פחות 2 חלקי מינוס 3 כפול 1 בשלישית, ועוד 1 חלקי 2 כפול 1 בריבוע. יופי. אז בואו נחשב כל אחד מהם ונראה כמה השטח יצא ונקווה שהכל בסדר. אז זה 2 חלקי מינוס 24, זה הדבר הזה, מינוס 12, ועוד שמינית, כל זה יוצא 1 חלקי 24, פחות 2 חלקי מינוס 3, ועוד 0.5, זה יוצא מינוס שישית. אז ועוד שישית, כי זה מינוס ומינוס, אז ועוד 1 חלקי 24, קיבלנו סך הכל שטח של 5 חלקי 24, וכמובן לא נשכח יחידות מידה, אז נרשום גם יחר, וסיימנו את השאלה. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים את השאלה, אני רוצה לתת לכם איזשהו דגש. אם שמתם לב בבגרות הזאת שהרגע פתרנו, לא הייתה עוד פונקציה טריגונומטרית. היה לנו פונקציית מנה, היה לנו פונקציית שורש, אבל עוד לא היה טריגו, וזה חייב להיות בכל בגרות. מה שאומר שהבעת קיצון הזאת חייבת להיות טריגונומטרית. עכשיו בואו נתחיל, וגם בגלל שיש פה כל כך מעט מלל, להפך זה מחשיד, ולדעתי זה יותר מפחיד ממרגיע. אז אומרים לנו קודם כל שיש לנו מעוין ABC, אז אני אסמן את כל הצלעות השוות, ונניח שזה A, B, C, D, ואומרים לנו ש-E זה אמצע BC, אז אני אסמן כאן E, הצלעות האלה שוות, כי זה אמצע, ונסמן ECD כ-X, זאת הזווית. ונתון ששטח המשולש ECD הוא 25. והם רוצים שנביע באמצעות X את אורך צלע המעוין. אז בואו נניח, בגלל שכבר השתמשנו כאן ב-X, ואני רוצה לבינתיים לפחות לביע את צלע המעוין, בואו נגדיר את זה T ואת זה שתי T, כי זה הרי חצי מהצלע. ובזכות זה שיש לנו שטח, אז כמובן שאנחנו בטריגו, אנחנו רוצים להשתמש בנוסחת שטח, אז T כפול שתי T כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2, שווה 25, נכון? צלע כפול צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2 שווה לשטח, זה מצטמצם. T בריבוע שווה 25 חלקי סינוס X. אם נצמצם, T שווה 5 חלקי שורש סין X. יופי, אז ה-T כאן, שזה בעצם, זה עדיין לא צלע המעוין, כי הצלע המעוין זה בעצם שתי T, אבל בכל מקרה כאן, זה 5 חלקי שורש סין X, וזה גדול פי 2. זה בעצם 10 חלקי שורש סין X, נכון? אוקיי, אז הבנו באמצעות X את אורך צלע המעוין, ועכשיו הם רוצים שנחשב את האורך המינימלי של הקטע D. עכשיו תראו, בעיקרון, מבחינת האינסטינקט, אורך הכי קצר, המרחק בין נקודה לישר, האורך הכי קצר הוא 90 מעלות. אז הייתי מנחש שבתשובה הסופית אנחנו צריכים לראות כאן איזשהו משהו כזה. למשל, הצלע הזאת היא למשל, אם המשולש היה ישר זווית, אז היה לנו משולש של 30, 60, 90, כי זה היה שווה למחצית היתר. אנחנו עדיין לא יודעים את זה, כי כרגע אנחנו לא באמת יודעים שהמשולש הוא ישר זווית. אבל הייתי מנחש שזה יהיה מה שאמור להיות. אז עכשיו אנחנו רוצים לחשב את האורך המינימלי של D, ואני חושב שאולי דרך טובה להגיע ל-D זה להביע אותו באמצעות משפט הקוסינוסים. אז D בריבוע שווה ל-100, צלע בריבוע, ועוד צלע בריבוע, אתם רואים 5 בריבוע זה 25, סינוס X, פחות 2 כפול 10 כפול 5, ויש לנו את אלה במכנים, זה הופך לסינוס X, כפול קוסינוס הזווית שביניהם. נכון? קוסינוס הזווית, ויש לנו את DE, אז אנחנו יכולים לומר ש-DE בריבוע, אם אנחנו נעשה לו מכנה משותף, הכל חלקי סינוס X, אתם רואים, הכל חלקי סינוס X, יש לנו כאן 125 מינוס 100 קוסינוס X. עכשיו, בעיקרון זה לא משנה אם אנחנו בשלב הזה נחליט לעשות שורש ואת הפונקציה הזאת אנחנו נגזור. כי בסופו של דבר אם אנחנו נעשה כאן שורש, אז הנגזרת הפנימית חלקי פעמיים השורש, אנחנו עדיין נשווה את המרכיב הזה לאפס. אז זה לא משנה אם אנחנו בשלב הזה נעשה שורש או נעבוד מהמצב הזה. כי שימו לב, אם אנחנו רוצים למצוא את החלק המינימלי, אז אם המרכיב הרגיל הוא מינימלי, אז גם אם נעלה אותו בריבוע, זה עדיין יישאר מינימלי. אז מבחינתי אני יכול למצוא את המינימלי גם של זה. אז בואו נניח רגע שזאת הפונקציה שלנו, ואנחנו רוצים לגזור אותה. גזור זה 0, זה מינוס 100. הנגזרת של קוסינוס X זה מינוס סין X, כפול שמור, אז זה בריבוע, פחות השמור, כפול הגזור, הנגזרת של קוס X,
חלקי המכנה בריבוע. בינתיים זה נראית כמו שאלה באמת קשה. לדעתי השאלה הזאת היא הכוכב של הבגרות. אז בואו נראה מה קורה כאן. יש לנו בעצם 100 סינוס בריבוע x מינוס 125 קוס x, ומינוס מינוס כאן זה 100 קוס x בריבוע, כי יש כאן קוס מינוס 100 מינוס, אז זה פלוס 100 קוסינוס בריבוע x. עכשיו אם אנחנו נשווה את זה לאפס, המכנה מן הסתם נעלם. תראו איזה יופי, 100 קוסינוס בריבוע ועוד 100 סינוס בריבוע, אפילו רק עכשיו שמתי לב, זה הופך להיות 1. 100, סליחה, כאילו סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע זה 1, אז אם נכפיל את זה פי 100, אז אנחנו פשוט נקבל 100. מינוס 125 קוס x, נשווה אותו לאפס, קוסינוס x שווה ל, נעביר אותו אגף, אז אמור להיות 100 חלקי 125. כמה זה שיפט קוסינוס של זה? שיפט קוסינוס 100 חלקי 125, 36.87. אז חשבו את האורך המינימלי של הקטע DE, אז אם זאתי הזווית שלנו, אז אנחנו יכולים להציב את זה כאן, למשל, ואז פשוט לעשות שורש. אז אני אכניס את זה רגע לקוסינוס, וזה יצא 4 חמישיות. אז 125 פחות 100 כפול 4 חמישיות זה 80, חלקי סינוס של 36.87 זה 0.6. אז 125 פחות 80 חלקי 0.6 ייתן לנו סך הכל 75, לדעתי זה האורך המינימלי, אבל שימו לב, כאן יש בריבוע ואנחנו רוצים לעשות שורש. מקווה שהצלחתי לעזור. אם יש לכם שאלות, הערות, או אולי מצאתם טעות חישוב, אני אשמח לשמוע בתגובות למטה, ואני מנסה לענות לכל ההודעות שאני מקבל.